שלום לכולם. היום הרמח"ל ממשיך בעניין הדברים של משה רבנו. אז דיברנו על היראה, והגענו עכשיו לעניין ההליכה בדרכיו. ההליכה בדרכיו, אומר הרמח"ל, כולל כל עניין יושר המידות ותיקונם. ומה שביארו זיכרונם לברכה, מה הוא רחום? אף אתה רחום. כן, כמו שהקדוש ברוך הוא בעצמו רחום, הוא מרחם על הבריות, אף אנחנו צריכים להיות רחומים כמו הקדוש ברוך הוא. וכלל כל זה שינהג האדם כל מידותיו לכל מיני פעולותיו על פי היושר והמוסר. כן, בעצם אדם, כמו שאמרנו, והאלוקים עשה את האדם ישר, האדם במקור שלו הוא כן, הוא מוסרי, הוא ישר, הקדוש ברוך הוא עשה אותו עם מידות טובות. אממה, שבעצם יש לנו את, כמו שאומר בעל התניא, את הנפש הבהמית שלנו, שכל העניינים של העולם הזה בעצם גורמים לנו להתנהג בצורה שהיא עם פחות מידות טובות. אבל בעצם המלחמה פה של האדם, הוא צריך בעצם לגרום לנפש האלוקית שלו להתגבר על הנפש הבהמית, ולהתנהג במידות טובות, ולגלות ככה את המידות הטובות שנמצאות בו. וכלל חכמינו זיכרונם לברכה, כל שתפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. דהיינו, כל ההולך אל תכלית ההטבה האמיתית, דהיינו שתולדותה חיזוק התורה ותיקון אחוות המידות. כן, כמו שהמשנה באבות אומרת, מה הכוונה? כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. בעצם אדם מתנהג בצורה שהיא תפארת לעושיה, לעצמו, כן, במידות טובות, ותפארת לו מן האדם. אנשים אחרים משבחים אותו, אומרים, איזה יופי, איזה מידות טובות. ותפארת לו לעושיה ותפארת לו מן האדם. הדבר השלישי, אומר הרמח"ל, אהבה, שיהיה נקבע בלב האדם אהבה אליו יתברך, עד שתתעורר נפשו לעשות נחת רוח לפניו, כמו שליבו מתעורר לעשות נחת רוח לאביו ולאמו, ויצטער אם חסר זה מצידו או מצד אחרים, ויקנא על זה, וישמח שמחה רבה לעשות דבר מזה. כן, בעצם זה האהבה אמיתית, זה אהבה שאינה תלויה בדבר, אין בה שום אינטרסים, פשוט האדם רוצה לעשות נחת רוח להשם, לשמח אותו כמו שהוא רוצה לעשות להורים שלו. הלוואי עלינו.